שלום, כאן בן מאתר בנקו, והיום רציתי להציג בפניכם אחד המוצרים היותר מגניבים שיש לנו באתר. זה נקרא פס לדים באורך של 5 מטר. הפס לדים מגיע בצורה כזאת, יש את המקלט שלו שמתחבר גם לחשמל, זה המקלט. לפס לדים יש שלט, השלט מגיע עם מגן שמגן על הסוללה שיש להוציא, המגן פה שקוף, אם אתם רואים. בשלט יש כפתור כיבוי והדלקה, יש צבעים לבחירה, יש תוכניות לבחירה, ויש אפשרות לשלוט בכל צבע בנפרד בעוצמה שלו. כמו כן יש גם לשלוט בעוצמה של הצבעים שאתם בוחרים, להעלות אותה ולהנמיך אותה, כמובן להדליק ולכבות כמו שאמרתי. זה הפס לדים עצמו, הוא מגיע עם חיבור שמתאים למקלט שלו. בכל 10 סנטימטר של פס הלדים יש 3 לדים. בסך הכל ב5 מטר שנמצאים פה יש 150 לדים. יכולים לראות מקרוב, זה לד אחד לדוגמה. פס הלדים מתחבר לפה, בצורה כזאת. הפס לדים לא מגיע עם חיבור לחשמל, הוא צורך 12 וולט DC, שכרגע נציג לכם. חיברתי אותו לחשמל, הוא הראה לי גם שהוא מגיב לי. עכשיו אני אבקש ממנו להידלק. כמובן ששכחתי להוציא את זה. עכשיו נבקש ממנו להידלק. נדלק בצבע לבן, יכולים לראות. כחול, ירוק, אדום. אני אבקש שליטה עצמאית ואני אנמיך את הצבעים בנפרד. יש לי פה את המקלט שלו, תוכנית של צבעים רצים, תוכנית של צבעים של צבע אחד שמעבב. יכול לבחור לדוגמה את הכחול, את הלבן, צבעים שמתחלפים במהירות, צבעים שמתחלפים עוד יותר מהר. אני יכול לעצור את הריצה של הצבעים, אני יכול לתת לה להמשיך ולעצור אותה שוב. אני יכול להנמיך, לבחור צבע לדוגמה, כחול, ולהנמיך את העוצמה של הצבע, להגביר את העוצמה של הצבע. הנה ההנמכה והנה ההגברה. ועוד כל מיני תוכניות כפי בחירתכם. זה המוצר, מקווה שנהנתם.